טוב חברים, היום יש לנו עוד פעם מזל לארח את פרופסור יובל גדות מאוניברסיטת תל אביב. ברוך הבא. תודה רבה, איזה כיף להיות פה עוד פעם. נכון. אולי צריך להזכיר לצופים שלמעשה אתה הוא היום ראש האסכולה התל אביבית בארכיאולוגיה, כי אתה ראש החוג לארכיאולוגיה של אוניברסיטת תל אביב. אני לא יודע אם כל הצופים מודעים לזה, כן, אבל אתה דווקא היום תל אביב הרשמית. אין חיילים באמת בצבא הזה, זה צבא שכל אחד הולך לאן שהוא רוצה. נכון, מי כמוני יודע. אנחנו היום התאספנו לשמוע ממך הרצאה על מה קרה, מה עלה בגורלה של התרבות הכנענית בראשית תקופת הברזל. לפני שאתה נכנס לעובי הקורה, אני רק מבקש ממך לתת לצופים שאולי לא מכירים טוב את עולם הארכיאולוגיה, שתי מילים, מה זה תקופת הברונזה, מה זה תקופת הברזל, ולמה קורה המעבר הזה. רק בשתי מילים, כן, זאת לא הרצאה היום, אבל... כן, זה גם יופיע בהרצאה בהמשך, אבל כעיקרון תקופת הברונזה נחלקת לברונזה קדומה, ברונזה תיכונה, ברונזה מאוחרת, אלה חלוקות לפי תרבות חומרית שלוקחות אותנו מהאלף השלישי דרך האלף השני לפני הספירה. הברונזה המאוחרת, שזאת תקופה כבר רלוונטית לנו, היא תקופה שמתחילה בערך באלף, נגיד, 1500, 1550 לפני הספירה, והיא קשורה בכיבוש של המרחב הזה על ידי המצרים, ובתקופה הזאת אנחנו מניחים שחיה פה אוכלוסייה כנענית. את סוף הברונזה המאוחרת, האבות המייסדים של הארכיאולוגיה שמו ב-1200 לפני הספירה, היום תראו עירור על זה, כתאריך שבו בעצם הפלישתים מגיעים לארץ, התרבות הכנענית קורסת, ושבטי ישראל כובשים את הארץ במקום. מאז התווסף לזה גם חורבן כלל עולמי, כלומר כל העולם העתיק של הברונזה, תקופות הברונזה, קורס בסביב ה-1200, זאת אומרת, זה נקודת מפנה שהיא לא רק בארץ ישראל, היא נקודת מפנה מאוד מאוד רחבה, ואנחנו נדבר על זה. אבל זה ככה המונחים, ברונזה ברזל זה מונחים יותר טכניים שלנו, בשביל לא להתמודד עם בעיות של מה זה ישראלים, מה זה כנענים, אז קוראים לזה הברונזה, ואז אתה בעצם נותן מונח ניטרלי. אוקיי, זאת אומרת, ברונזה זה טרום ישראלים, וברזל זה כבר, אנחנו רואים כביכול את הישראלים האלה, הראשונים. כן, אהבתי את המילה כביכול, אנחנו נחזור אליה הרבה פעמים היום. נכון, כי אנחנו באמת, זה יותר הנחות שלנו. בסדר, אני לא מפריע יותר, בוא נלך להרצאה. בשמחה. הנה ההרצאה, ושוב תודה רבה על ההזמנה, וההרצאה היום תיקח אותנו גם לטיול הרבה מאוד בחפירה שאני מעורב בה, בתור ככה ניהול קו-דירקטור, מנהל שותף בחפירות בתל הזיקה. אנחנו נצא ונחזור מהזיקה, ככה בשביל נקודת המבט, וגם קצת יהיה תולדות המחקר, אז היא רחבה, ואם יש משהו לא ברור, אז אלכס תעצור אותי כמובן, ואני אשמח להבהיר. כמובן, תודה. אני רוצה להתחיל את זה אפילו נקודת מבט מאוד קטנה שלנו, זאת אומרת, בחפירות בתל הזיקה, כשעודד ליפשיץ ואני התחלנו את החפירה שם, בעונה הראשונה, ממש מתחת לפני השטח, נתקלנו בשכבת חורבן עזה של מבנה שחרב על יושביו, ואתם רואים פה את אחת מיושביו, עם כל כלי החרס, התמונה שהיא באמת הדבר שכולנו כארכיאולוגים מאוד מתרגשים שאנחנו רואים אותה, זו תמונה שמאפשרת לימוד אינסופי, וכבר מכלי החרס הראשונים, וכמה כפריטי חרפושיות, דברים כאלה, היה ברור שאנחנו מדברים על חורבן, שאפשר לתארך אותו בדיוק לדבר הזה שנקרא סוף הברונזה המאוחרת, סוף העיר הכנענית בתל הזיקה, שבסך הכל רק התחלנו לחשוף ולהבין אותה. עמדנו שם מול, זאת אומרת, חוץ מהגברת הזאת, יש עוד שלושה שלדים שמצאנו באותו בניין, מאז התגלו עוד שלדים בבניין אחר, וכמובן ישר התחילו התהיות, מי הם ולמה החורבן, וכל השאלות ההיסטוריות שרלוונטיות בדיוק לעניין הזה של סוף הברונזה המאוחרת וראשית הברזל. וחשבתנו לעצמנו שאם היינו חופרים בהזקה 50 שנה קודם, ואולי אפילו 30 שנה קודם, לפני שהארכיאולוגיה הישראלית עברה ככה את המהפכים, קיבלה בעיניי את תעודת הבגרות שלה, של הבנה של דברים הרבה יותר מורכבים ועמוקים, לא היינו מתמודדים עם השאלות האלה. היינו ישר כותבים, הנה החורבן של הזקה, כפי שהוא נזכר בספר יהושע,
וכיבושי הארץ. והתשובות כאילו כביכול היו מאוד מאוד פשוטות למראית עין, ורואים פה ככה את הפסוקים מפרק י', פרק 10, קצת התפקשש לי הזה, הוא קצת מסתיר, ויהמם אדוני לפני ישראל, ויקם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויקם עד עזקה ועד מקדה, ויהי בנוסם מפני ישראל, הם במורד בית חורון, ואדוני ישליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים, עד עזקה וימותו רבים אשר מתו, ואבני הברד אשר הרגו את בני ישראל ואחרים. וכולי וכולי, וזה ממשיך. וכביכול היינו פה סוגרים מעגל ואומרים, הנה, ספר יהושע מתאר חורבן אלים, הנה גם העדויות הפיזיות, וככה באמת היה נהוג, אני חושב, בארכיאולוגיה בראשית דרכה, ככה לעשות את הכישורים האלה אחד לאחד בצורה מיידית, ולייצר את הכיוון כביכול. המקסימום היה יוצא ספר בהוראת התנ״ך, עם תמונות מרשימות של חורבן מתל הזקה, בשביל להאיר לעיני המתבונן את התנ״ך בצורה חיה. אבל כמובן שמאז תהליכים עברו והשתנו, ככה אנחנו משחזרים את הסיפור של האוכלוסייה הזאת שחיה בתל הזקה רגע לפני החורבן. זה שחזור די מהימן, למרות שהוא אומנותי, שמנסה ככה ללכת עם העדויות שיש לנו לגבי אותם ארבעה נשים וגברים ונשים די צעירים שמצאו את מותם בהזקה, ואני אדבר עליהם יותר מאוחר, יותר לעומק, בתוך החורבן. ו בעצם השאלה של מי הם האנשים האלה, ומה עולה בגורלם האישי, וגם כמובן מה עולה בגורל התרבות כולה. אז השאלות שאני אשאל אתכם, הם יהיו כמובן מי חי בהזקה, ומי החריב אותה, ומתי, וכיצד התמונה הזאת מתקשרת לתמונה הרחבה יותר. וזה בעיקר הדגש שאני אוכל לשים היום, זאת אומרת, אנחנו לא נשאר רק בהזקה, אנחנו נטייל ממש פיזית בכל רחבי הארץ, מחצור בצפון, ותל אבל ואת מיכל יד מטולה, ועד האתרים האלה כאן בחלקים היותר דרומיים של הארץ הנושבת. ואנחנו נתמודד עם בדיוק עם השאלות האלה, איך התמונה הגדולה עוזרת לנו להבין את התמונה הקטנה, ואיך התמונה הקטנה עוזרת לנו להבין את התמונה הגדולה. ולמי שקודם ככה התעניין בשאלה הזאת של באמת מה אנחנו, כשאנחנו אומרים תקופת הברונזה המאוחרת, מה אנחנו מתכוונים, אז ביחס לארץ ישראל בעצם אנחנו דרום הלבנט, אנחנו מתארים בעצם חברה שמתחלקת לערי ממלכה, כל עיר והפריפריה שלה. זאת מפה של ככה משוערת שמציעה את החלוקה בין הערים. על השמות של הערים ועל הגבולות שלהם אנחנו יודעים מארכיון אל אמרנה, שהוא ארכיון מהמאה ה-14 לפני הספירה שהתגלה במצרים, והוא כנראה משקף לנו את המציאות לכל אורך תקופת הברונזה המאוחרת. וכל עיר כזאת הם כולם אותה תרבות, התרבות שאנחנו קוראים לה כנענית, אבל הם כל אחת מהן היא ישות פוליטית בפני עצמה, והם נמצאים במאבקים על טריטוריה, על משאבים, תחרות שקיימת בעצם בתוך הכברת הקטנה הזאת. יש לכם דוגמה ככה של מה זאת עיר בעצם התקופה הזאת, בתל בלת השכם המקראית, ששם התגלה מקדש, והתגלו מבני הארמונות, ואיזשהו ביצורים. זה לא עיר שחיים באנשים, זה בעיקר עיר של מלוכה וכהנות ומקדשים. וכמובן, הפריפריה שלה היא המשאב שממנו היא מקבלת את הכלכלה ואת כל העוצמה. בחלק הדרומי של הארץ אנחנו מכירים, הזקה לא מוזכרת במכתבי אל אמרנה בכלל, והיא לא מוכרת לנו כעיר כנענית, אבל ארכיאולוגית היא מוכרת, לכן הקפתי אותה כאן בצהוב, אבל כערים כנעניות שנזכרות במחר ארכיון אל אמרנה, יש לנו בצפון את אל גזר, ואת גת ואת לחיש, ככה שמחלקות את כל השדרה הזאת של השפלה, מערב המיין אנחנו מכירים את אשקלון, ולכלפי ההר אנחנו מכירים את ירושלים, כל אלה נזכרות בתעודות אל אמרנה. הקפתי לכם גם את בית שמש, כי יש פה איזה פרדוקס, ארכיאולוגית אנחנו מכירים את בית שמש בעיקר מהמאה ה-14 לפני הספירה, יש שם ארמון, שפרופסור שלמה בונימוביץ' שנפטר ממש לאחרונה, ככה זה אחת התגליות החשובות והמעניינות האחרונות שעוד הספיק לחלוק עם עולם המחקר. ויש כנראה קשר לעוד דמות שנקראת בעלת הלוויות, שחיה בתל בית שמש, ומלכה משם, כנראה אבל לטריטוריה פחות מובהקת, ושלטה רק זמנית. אז ככה, אלה הכוחות הפוליטיים שמחלקים לנו את המרחב הזה של השפלה, בואכה מישור החוף, במאה המאות, 14, 13, ואל עבר המאה ה-12 לפני הספירה.
עוד גורם שחייבים לקחת אותו בחשבון כשמדברים על התקופה הזאת, זה כמובן השלטון המצרי. כי החל מימיו של טחוטמס השלישי, שכבש את המרחב ויצר את האימפריה המצרית, כל ארץ ישראל, והאמת שגם כל לבנון, וממש בואכה הונגרית, אלה אזורים שנשלטים על ידי האימפריה המצרית, לפעמים ממש במרכזי שלטון, כמו הסטלה הזאת שהתגלתה בבית שמש, בית שען, סליחה, בית שען, כמו מרכז השלטון שאנחנו מכירים מיפו, ואולי גם היה אחד כזה בעזה, אבל ברוב המקומות בעצם מדובר ב... הם נתנו למלכים המקומיים להמשיך לשלוט, וכאילו אמרו להם, אתם דואגים לאינטרסים שלנו, אתם חייבים לשלם לנו מיסים, אתם חייבים לשלם לנו במזון לצבא ובחיילים לצבא וכולי, איך אתם משיגים את זה, זה בעיה שלכם. זאת אומרת, המצרים נשארו אחורה, השאירו את המערכת העירונית הכנענית, אותם ערי ממלכה, לשלוט, רק עכשיו הם בסלים והם מחויבים לשלטון המצרי בכל ההקשר הזה. ההשפעות של התרבות המצרית לא נשארו רק ברמה של הפוליטיקה, אני כאן מצטט לכם בעברית או באנגלית, ספר של ראי לחוג, דוקטור עידו קוך, שזאת בעצם עבודת הדוקטורט שלו, שכתב על צילה של מצרים, על, על המפגש התרבותי הזה בין התרבות המצרית לבין התרבות הכנענית, הספר אמור גם לצאת באנגלית, ממש עכשיו, והוא מראה יפה איך, איך רואים את האינטראקציה, זאת אומרת, היא לא נשארת רק הם שולטים עלינו ואנחנו ממשיכים להיות מקומיים, הכנענים מאמצים רעיונות מצריים, רעיונות הכנענים מוצאים את דרכם אל, אל מצרים, יש ממש ככה מגע תרבותי של כמעט 400 שנים. וזה חשוב כי בעצם המשענת התרבות הפוליטית והתרבותית של כל שליט כזה, שיושב בעיר כנענית, היא השלטון המצרי, זאת אומרת, אם מחר בבוקר השלטון המצרי ילך לאיבוד, הוא יישאר לבד, ולא יהיה לו כך לגיטימציה לשלוט על, על האוכלוסייה מתחתיו, וכמובן יתחילו מרידות. ואני אומר את זה כי זה בעצם מה שאנחנו רואים שם בסופה של מה שקרוי תקופת הברונזה המאוחרת. תהליך קריסה של כל התרבויות הגדולות, גם מצרים, גם האימפריה החיתית, גם העולם המיקני, גם בעולם של מסופוטמיה, גם כמובן העולם של סוריה, הערים היותר גדולות בצפון סוריה, הן כולן קורסות, אנחנו לא יודעים אם זה קורה ב-50 שנה, ב-100 שנים, מה האבן הדומינו הראשונה שנפלה, אבל די ברור שהעולם שהתקיים ב-1400, 1350, 1300, אפילו 1250, הוא כבר לא העולם שהתקיים ב-1900 או 800 לפני הספירה, ויש לנו איזו קופסה באמצע, שאותה אנחנו מנסים לפענח, והחורבן של הרקנן קשור בסיפור הזה, אוקיי? כמובן, אני לא יודע פה מה הביצה ומה התרנגולת, בגלל זה שמתי לכם את האפוח החמוד הזה, אבל אתם צריכים להבין שזה בעצם תהליך שמגלגל את עצמו, ובעצם מביא לנו את, מביא את אלמותו של הסדר הישן. והערים הכנעניות הן בתוך המשחק הזה, גם הן מאבדות את, את, את המשענת המצרית, ומתחילות תהליכים של חורבן. ספר ש... כתוב פה ספר שופטים, אבל האמת שזה ספר יהושע, אני מתנצל, זו טעות שלי, כתבתי מהר את המצגת לשים לב, המפה שאתם רואים היא בעצם הסיפור של כיבוש הארץ לפי ספר יהושע, והארכיאולוגים הראשונים שפעלו בארץ, פחות הסתכלו על התמונה הגלובלית, וגם פחות הסתכלו על הארכיאולוגיה ברגעים הראשונים, כלומר שניסחו את התיאוריות, ודי נשענו על ספר יהושע כמשענת להבנה של מה היה כאן. ולמה אנחנו מוצאים חורבנות, וגם תיארכו את כל החורבנות האלה ל-1200 לפני הספירה. אמרתי, הארכיאולוגים מהדור הראשון, אז בעיקר אולברייט, כנציג האסכולות האמריקאיות, וידין כאבי הארכיאולוגיה הישראלית. אולברייט חפר בתל בית מירסים, ודיבר על חורבנה של דביר המקראית, לפי הספר יהושע. אבל ידע גם לחבר אתרים אחרים. ידין, כמובן אתרים אחרים, אבל הלב של העשייה שלו היה החפירה בחצור, והחורבן המסיבי של העיר הכנענית, שאותו הוא קישר עם, עם כיבושי יהושע, אותה עיר של יבים. וגם אמנון בנטור, שהמשיך את דרכו של ידין, ממשיך גם היום לטעון שבעצם חצור היא הדוגמה הבולטת ביותר לחורבן התרבות הכנענית על ידי הכיבושים של ישראל, של שבטי ישראל. פרופסור ישראל קנול, גם הוא מאוניברסיטת ירושלים, הוא אומר שחורבן חצור, למעשה זאת הכרזת העצמאות של העם, ופה הוא אומר אפילו עם משנה את השם מיעקב אל לישראל, כאילו כאל ישלוט אחרי כיבוש חצור.
זאת אומרת, הוא רואה בזה רגע מכונן. א', ברור שזה מישהו היה רגע מכונן, החורבן בחצור הוא באמת חורבן, אפשר לשמוע את הרע של הממלכה הגדולה הזאת חרבה עד היום, זאת אומרת, זה משאיר חלל גדול, ובמרחב העניין הוא, ביחס לעניין של, של כיבושים, כפי שמתוארים בספר יהושע, זה שהחורבן הזה קורה ב-1250, 1240 לפני הספירה, ואתם תראו היום חורבנות שקורים ב-1100 לפני הספירה, אז אנחנו לא יכולים לדבר על מסע כיבושים אחד. והמשפט שאמרתי עכשיו, הוא כבר, הוא בעצם זה שהוליד את, את העירור, אני אקפוץ כבר על השקופית הזאת, כבר בשלבים המוקדמים, עוד לפני שאנחנו חפרנו באזיקה, ולפני השימוש בפחמן 14, התחילו הסתירות האלה, האי, אין אתר, יריחו, צריך למשוך את הברונזה המאוחרת בכוח, כדי לחפש איזה עיר שאפשר להחריב, ובוודאי אין מסע חורבנות אחד, שאפשר לקשור אותו לרגע הזה. זאת אומרת, מדובר למעשה במשבר, שנמשך לאורך אולי 100 שנה, נכון? כן. והתרבויות קורסות, הממלכות הקטנות האלה קורסות. כן, וכל אחד והסיפור שלו. כן, כל אחד, כנראה זה לא אירוע מאורגן, נכון? זה לא מסע צבאי שמישהו הוביל. אני רק עוד אוסיף, אני עשיתי אצלי בערוץ, יש הרצאה מאוד טובה של פרופסור אמנון בנטור, נקראת סיפורה של חצור. אז אני מזמין את כל מי שרוצה לעשות חיפוש, סיפורה של חצור, יש שם בפרטים על החצור, מעט אמנון בנטור, שהוא היה החופר הגדול של חצור. במקביל לידין, אפרופו אמרת אסכולה תל אביב, אז הנה הלידה של הוויכוח הזה שבין תל אביב לירושלים, היה בעצם הלידה של האסכולה יותר מגרמניה, של אלברכט אלט, והארוני הוא בעצם זה שאימץ אותה כאן בארץ, והארוני הקים את החוג והמכון באוניברסיטה בתל אביב, אבל אלט הוא זה שבא עם השחזור, והציע שחזור שבעצם מבוסס על ספר שופטים, ולא על ספר יהושע, בגלל זה הטעות בשקופית שם קצת חבל שככה יצא, והתהליך הזה כבר היה בנוי גם על ארכיאולוגיה וגם קצת על חיבור מקראי יותר ביקורתי, וכמובן תעודות אל אמרנה. הוא אמר שאם אנחנו מקשיבים טוב לטקסט המקראי, אנחנו תמיד שומעים על הערים הכנעניות האלה כשנמצאות במישור החוף והעמקים, ולעומת זה כשאתה שומע את הסיפורים של המקרא, אתה שומע על סיפורים שמתרחשים בחבל ההר, זאת אומרת, כל הסיפורים של ספר שופטים מתרחשים בחבל ההר, שהם מיושבים בדלילות, אם אנחנו משווים בין המישור להר, אז יש לנו את ירושלים ואת שכם, ואולי את חברון, וזה גם נכון לא רק מהמקרא, זה גם נכון מאל אמרנה, מהתעודות שהזכרתי קודם לכן, ולדעתו בעצם השבטי ישראל לא כבשו את הארץ, אלא נכנסו לתוכה בתהליך איתי, קודם לחורבן הרי כנען, ורק אחרי שהם גיבשו את כוחם וכו' וכו', הם ירדו מההר וכבשו את המרחבים האחרים, אבל עדיין הוא מדבר פה על איזושהי קבוצה מאוד מאורגנת שנכנסת לאזורים שהם ריקים, ובעצם לוקחת בתהליך ארוך, כמו שאתה אמרת קודם, את חלקי הארץ. ואני לא אכנס פה עכשיו על מי זה הישראלים, זה קצת יזיז אותנו הצידה ממה שרציתי לדבר עליו, אבל אנחנו נחזור לגישה הזאת במהלך הדרך. אנחנו נדבר על זה. ולאור זאת, אוקיי, אני רוצה לחזור עכשיו לתל הזיקק, וקצת לדבר עליה כעיר כנענית, ולחזור לרגע החורבן, ולנסות להבין את ההקשרים שלו. אז הזיקה, שהיא בתוך המרחב הזה של, דיברתי על של העולם הכנעני, כאיזשהו ישות, אנחנו כבר מכירים אותה מהחפירות הארכיאולוגיות בתקופת הברונזה התיכונה, והחפירות הולכות ומוציאות, אני חושב שבשנים, ממש בשלוש-ארבע שנים האחרונות זה הפך לעיקר שרידים של ביצור מתקופות הברונזה התיכונה, זאת אומרת, החלקים הראשונים של האלף השני לפני הספירה, 1900, 1800, 1700 לפני הספירה, התגלגלות של ביצורים שכוללים בתוכם חומה, מגדלים, וגם איזשהו מגדל מצודה כזה קדמי שבולט החוצה, תסתכלו על ה... לבני הבוץ שנשארו, שרדו, זה לבני בוץ מ-1900, 1800 לפני הספירה, אתם רואים את הטיח עדיין עליהם, זו תמונה מדהימה, לחשוב על ההישרדות של לבני הבוץ ככה, אז זאת החומה בצד מערב, ובצד מזרח, דרום מזרח, אנחנו רואים את המגדל, שהוא בולט החוצה מהחומה, ממש מרכז כוח, שמשדר את כל העוצמה של הזקה, כלפי כל מי שעובר בעמק האלה, באותו פרק זמן. וזאת העיר הזאת של הברונזה התיכונה, אנחנו לא יודעים להבין כל שלב
לאורך הברונזה המאוחרת, אבל בדי בוודאות היא, אחרי שהיא הופכת למרכז כוח מבוצר בברונזה התיכונה, בברונזה המאוחרת היא כבר גולשת מעבר לביצורים, והיא הופכת למרכז דמוגרפי. זאת אומרת, זה מקום יישוב גדול עם הרבה אנשים, ושרידים מהברונזה המאוחרת אנחנו מוצאים בכל אחד מהשטחים שאנחנו חופרים, בעיקר את שרידי החורבן. אוקיי? החורבן שהראיתי לכם אותו בהתחלה, הוא בעצם מעין הקפאה של רגע בזמן, ולכן הוא מאפשר לנו ככה לראות את התמונה בצורה מאוד מפורטת, מאות כלי חרס, שימשו עכשיו על עבודת דוקטורט שאושרה אתמול בבוקר של דוקטור סבינה קליימן, אנחנו מאוד מאושרים, ממש אתמול, זו חדשה הכי נפלאה שיכולה להיות, כלי חרס שמספרים על קשרים גשרי גומלין עם העולם האיגאי ועם העולם של כל המרחב של דרום כנען, וקצת עם התרבות המצרית, אפסון וכו', זאת לא עיר עשירה, אבל היא בהחלט עיר מסגשגת ורשימה, וגם הדבר הזה שנקרא קודם קראתי לו צילה של כנען, של מצרים, סליחה, בספר של עידו כוך, רואים אותו ביום יום של אנשי הזיקה, אם זה השימוש דווקא נגיד מהקצה האחד, השימוש בצלמיות נשים שהוא מאוד מאוד כנעני, אתם רואים כאן צלמית נשים שיש בה אישה שמחזיקה תאומים ומניקה אותם, ויכול להיות שאפילו היא בשלב לידה של עוד, זאת אומרת, צלמית שכולה משדרת עניין של פריון, אז זה מאוד מאוד מקומי לדרום, לשפלה, לעומת זה סיר הבישול הזה, הוא סיר בישול בסגנון מצרי, שכנראה נוצר בכלל בקנן, השימוש בחפושיות, השימוש בכל מיני קמאות, שהם זורקים אותנו לכיוון מצרים, ומנהג שהוא ממש שעטנזי, מנהג של התמנה של נר וקערה מתחת ליסודות הבית, כאיזשהו אות למזל טוב, התמנה מכוונת, לוקחים קערה, מניחים בתוך הנר, ואז מניחים עוד קערה כחותמת, זה באנגלית lamp and bowl deposits, כנראה שמקור הרעיון הזה מגיע ממצרים, אבל הוא רווח מאוד בקנען לאורך כל תקופת הברונזה המאוחרת, והופך לאיזשהו מעין סגולה למזל טוב, או תקווה לאור ושפע, נסותם לחשוב על המשמעויות הסמליות של מנהג כזה. ובאמת השטח העיקרי שאנחנו רואים את החיים הקנענים האלה, מגיע של מה שנקרא שטח T2, ראש התל, חפירה מאוד רחבה שחפרנו ומצאנו מבנה שלם, כולו עמוס בכלי חרס, אתם רואים פה את הקנקנים, ואותם ארבעה דמויות אומללות שבאמת מצאנו אותם מתים תחת החורבן, בעבודה של אנתרופולוג פיזי, שלמד את השלדים, אנחנו יודעים שהם עבדו בעבודה מאוד קשה, כי רואים את זה על העצמות, עוד לפני החורבן, הם גם כנראה סבלו מתת תזונה, הם לא שפר עליהם גור עליהם, וגם המוות שלהם היה מוות היום ונורא, הם נשרפו בטמפרטורות גבוהות, הבית קרס עליהם, מאוד מאוד לא נעים. הסוף של כל אחת מהדמויות האלה, הנה אתם רואים, סליחה, כאן, את אחת הדמויות, ככה ממש מרוסקת, על הראש שלה מצאנו שני קנקנים שנפלו, זאת נערה בת 16 בערך, וגם כל היתר הם לא הרבה יותר מבוגרים, כל אחד בתנוחה האיומה שלו, באמת רגע לא נעים שם, החורבן, אבל מבחינתנו, הנה תסתכלו ככה, סט כלי העבודה, של אותה גברת שראיתי בתחילת ההרצאה, שאולי עסקה ביצירת צבע לקרמיקה, או אולי ביצירה של צבעים לתביעה של בדים, אנחנו לא יודעים בדיוק את המלאכה, אבל אנחנו רואים שם ריכוז של הרבה מאוד אבנים שקשורות בצבע. ואת החורבן הזה, אנחנו יודעים לתאריך בעזרת פחמן 14, אתם רואים פה תאריך רחב, 1187 עד 1092, אחר כך מודל שקצת מצמצם, אם אנחנו מחברים את המודלים והקרמיקה, אנחנו מגיעים ל-1130 לפני הספירה, אולי אפילו 1100 לפני הספירה, אלה תאריכים שמגיעים גם מהקרמיקה וגם מהפחמן 14, ואתם רואים בהשוואה לאתרים אחרים, שזה בעצם יוצר איזשהו מפרס מאוד מאוד רחב, בוודאי 100 ומשהו שנים אחרי חורבן חצור, שהזכרנו קודם לכם. אבל מקביל מאוד בזמן, לחורבן של אחי שש, וזה יהיה חשוב מאוד להמשך ההרצאה, כי אנחנו בעצם, יש פה איזה כנראה ישות פוליטית אחת, לחיש והזיקה, שקיימות ככה ביחד. בואו נרוץ על הדבר הזה. לחיש והזיקה בעצם בסוף המאה ה-12 חרבות, גם בחפירה של יוסי גרפינקל מאוניברסיטה העברית, הוא חשף עכשיו ממש לאחרונה מקדש,
על כל חפציו, בדיוק שכבת חורבן מקבילה, לכי שכבה 6, והתאריך שם הוא 1130, או משהו כזה. זה נראה שזה אסון שעובר על שני האתרים האלה ביחד, וזה מאוד ככה חשוב, הגורל המשותף שלהם, והייחודי. כן, הוא מעריך שהמקדש הזה עבדו שם את האל. כן, יש שם... הוא מצא שם... נכון. יש לו את הפסל של בעל, פסל, והוא מצא, מה החזיק ביד אל, כאילו, מצא שרידים של ה... כנראה של הפסל. כן. ב-20 שנים האחרונות, עכשיו אנחנו בעצם הולכים למה קורה אחרי החורבן. ב-20 השנים האחרונות, בהזיקה ולחיש, אתם ראיתם הרגע, אולי לא אמרתי את זה, וכתוב לתחתית השקופית, וחשוב להגיד את זה, הן לא מתחדשות. זאת אומרת, אין התחדשות של היישוב, לא בהזיקה ולא בלחיש, ייקח עוד 200 ומשהו שנים עד ששני האתרים האלה יהיו מיושבים עוד פעם, איפשהו במאה העשירית, או אולי בראשית המאה התשיעית לפני הספירה. אבל הארכיאולוגיה של האתרים האחרים בארץ בעצם מלמדת אותנו שממש ב-20 השנים האחרונות, שכנראה הגורל של רוב הערים האלה היה מאוד מאוד שונה. ולאורך כבר 20 שנים, אני חושב, חופרים בעיקר אתרים ככה של הברונזה שבאים אל תוך הברזל בכל מיני חלקים של הארץ, והתמונה הולכת ומצטברת, היא תמונה שהופכת את המחשבה שהעירים האלה חרבות ובזה נגמר הסיפור שלהם, לא רק שהן לא נגמרות, הן גם לא נגמרות כערים. ולהראות לכם את זה, אנחנו בעצם נסע עכשיו למסע שיתחיל במגידו, אבל ייקח אותנו אחר כך לצפון, ומשם למישור החוף, ומשם ככה נחזור לערים הפלישתיות, ונעשה את הסיבוב עד שנחזור נחזור לעזקה. אז מגידו, שנחפרת כבר בלי סוף, את ישראל פינקשטיין, אתם שמעתם, אני מניח, לא פעם ולא פעמיים, בעצם אחד התרומות הגדולות של החפירה המחודשת שניהלו פרופסור ישראל פינקשטיין ופרופסור דוד אוסישקין, זה ההמשכיות שרואים במעבר בין הברונזה המאוחרת לתקופת הברזל במגידו. באופן מסורתי, בהבנות של רובנו, ההבנה היא שהעיר של שכבה 7, העיר הכנענית, חרבה בימי רעמסס השישי, כלומר 1130 לפני הספירה, ואת זה אנחנו יודעים בגלל שבחפירות של משלחת שיקגו התגלה כאן פסל, זאת אומרת פה עמד, היו רגליים, השתלבו רגליים של פסל של רעמסס השישי, שזה בעצם, וזה, וכאן הפסל הזה התגלה בתוך השכבת חורבן של שכבה 7, עליה נבנית שכבה 6, שהיא מה שאתם רואים כאן בתחתית הדיאגרמה, היא עיר שנבנית מחדש, וכאן כבר אתם רואים את הדעות של משלחת מגידו, שזאת בנייה של עיר כנענית. אוקיי, השכבה 7, 1130, לפי הכרונולוגיה הטיפולוגית. אבל ממש לאחרונה התפרסמו סדרה של מאמרים על ידי משלחת מגידו, שמראים שהחורבן הזה לא הראה ב-1130, זאת אומרת אפילו לא 100 שנה יותר מאוחר מחצור, אלא מביא אותנו אולי עד 1100, ואולי אפילו עוד טיפה יותר קדימה בזמן. לא רק שהחורבן הזה לא קורה עם הנטישה של המצרים, אוקיי? כלומר, 1130 יצר איזה קשר בין העזיבה של האימפריה המצרית לבין החורבן של מגידו, אבל מגידו שורדת את ההיעלמות של האימפריה המצרית עוד 30 או 40 שנה, ובתוך החורבן של שכבה 7 מתגלים כלים ועליהם איתורים בסגנון פלישתי, שאנחנו מכירים אותם בדרך כלל מערי מישור החוף הדרומי, אנחנו מכירים אותם קצת ממגידו, אבל זה היה מאוד מפתיע לראות אותם בתוך שכבת החורבן. זה בעצם אומר שאנחנו נמצאים כבר במשהו כמו 1130, 1100, תוסיפו לזה את הפחמן 14, שזה האחרון שהתפרסם, ואתם רואים אותו כאן, ואנחנו כבר יורדים בזמן ממש עד 1100 לפני הספירה. כלומר, מגידו חרבה באמת בשכבה 7, בחורבן אלים, אבל החורבן הזה קורה אחרי שהמצרים עוזבים, ולא כתולדה מעזיבת המצרים, מגידו מספיק חזקה בשביל לשרוד את הטלטלה הזאת. ובאופי של העיר שנבנית אחרי החורבן, האופי של העיר של שכבה 6, הוא כולו ממשיך מאפיינים של העיר שהייתה שם לפני כן. השימוש מחדש במקדש המגדל, שהוא מקדש מאוד מאוד כנעני, ברונזה מאוחרת כזה,
הבנייה מחדש של העיר התחתית, שהייתה קיימת רק בתקופת הברונזה המאוחרת. תוכניות בתי המגורים שהם בעצם מין בתי חצר, כל הדברים האלה אומרים שבעצם מי שבונה את מגידו מחדש, הוא לא בא מכוכב אחר, והוא לא בא על תרבות אחרת, אלא זו אותה אוכלוסייה שהייתה שם קודם, היה איזשהו חוסר יציבות פוליטית כלשהי, אבל העיר נבנית מחדש, היא לא מגיעה לאותו פאר שהיא הייתה בברונזה המאוחרת, אבל היא בהחלט לא מאבדת מהריכוזיות העירונית שלה. בעבודת דוקטורט שעשה דוקטור ערן אריה, היום הוא המנהל של מוזיאון הכט בחיפה, הוא עבר על אתרים כפריים בעמק ישראל, והראה שבתקופת הברזל א' הזאת, מגידו לא לבד, עם הרבה מאוד אתרים, וכולם אתרים כפריים, וכולם מלמדים על המשכיות כנענית בתרבות, עם מה שהיה בברונזה המאוחרת. ערן פרסם כמה חפירות, וגם ליקט דברים מסקר, אבל בחפירה שמנהל, ממש עד לאחרונה, חפירת הצלה שניהל דוקטור עומר סרגי, בחורבה שנקראת חורבת טבת, זה ממש בשוליים הצפון-מזרחיים של אפולה, מקום שעומד בקרוב לעבור עליו כביש, שאולי כבר עובר עליו כביש, אי אפשר לדעת, הוא מצא אתר מרתק גם להמשכיות. אני מאוד ממליץ לך, אלכס, להזמין את עומר ולבקש ממנו לשוחח, כי האתר הזה משנה את כל מה שאנחנו מבינים על ברזל 2א וכו'. כמובן, אני בשמחה אזמין אותו. כן. אז אני מסתכל עליו רק פה באתר הזה, רק בפרספקטיבה קטנה, בית קברות מתקופת הברזל א', מתקברות נפלא, ייחודי, אתם רואים, מעט, מעט מאוד מהשלדים שרד, אבל כלי החרס כן שרדו, מנחות שבעין של המתבונן, זאת ממש המשכיות מהתרבות הקראה של הברונזה המאוחרת שהייתה לפני כן. ואנחנו פה כבר ב-1050, 1000 לפני הספירה, זאת אומרת, עזבנו כבר את הרגעים. זאת אומרת, ההמשכיות שערן אריה דיבר עליה בדוקטורט, יצא, התגלמה יפה מאוד בחפירות בחורבת טבת. תחשבו על זה רגע, אנחנו בעצם נמצאים בעמק ישראל, ויש אתרים שנמצאים כבר לתוך עמק דותן, זה כלומר בועחה השומרון, ונניח תל דותן, שקצת נחפר, אז מה, תל דותן בברזל א' הוא תל ישראלי, כי הוא בשומרון, או אולי הוא כנעני, ויחד איתו גם כל האתרים בעמק דותן, זה כבר שאלה שנשארת פתוחה באוויר, אבל בוודאות יש אינטראקציה בין עיר שהיא מאוד מאוד כנענית באופי של המגידו, לבין מרחב מאוד מאוד עמוס באתרים, שהוא יורד אל עבר השומרון ולבקעות הצפוניות שלו. בואו ניסע... דרך התרבות החומרית באותה תקופה, יש לנו אפשרות להגיד בוודאות, נגיד, למי שייך האתר, האם האתר הזה שנה את הזהות שלו לישראלי, או שאין לנו דרך ממשית? אין דרך ממשית, אבל אני אשמח לדבר על זה בהזדמנות אחרת. כאילו, זה נושא שיוצא החוצה כמובן מהדבר הזה. זה בהחלט הנושא. אני אגיד לזה אולי מלא בסוף, בסדר? תזכיר לי? בסדר. אני ממשיך צפונה, לאזורים של מה שהיה פעם ממלכת חצור, שכמובן נעלמה, ואנחנו רואים שבמקומה בעצם צומחות ערי ממלכה יותר קטנות מחצור הגדולה, אבל כל אחת היא גדולה מאוד במשמעות שלה. תל דן, אני לא אזכיר אותה פה בשקופית, אבל היא הייתה עיר ללא ספק מיושבת בצפיפות בברזל א', תל הבל בית מאחה, תל שנחפר בימים האלה על ידי דוקטור נעמה יעלום מק מהאוניברסיטה העברית ביחד עם דוקטור נאוה פניץ, הם חופרות שם כבר כמה שנים טובות, חפירה של אתר ככה שהיה, תמיד ראו אותו והיה חסר, וזאת חפירה מאוד מאוד חשובה, ויוצא שם שכבה מאוד משמעותית מתקופת הברזל א', מהמאה ה-11 לפני הספירה, עם אופי שנראה מאוד מאוד ככה ממשיך את האופי של התרבויות המקומיות, בהחלט מרכז עירוני, שברח לנו מהרדאר, שגם גורם לנו אולי לחשוב קצת מחדש על המעמד של חצור. קודם הראיתי חצור חרבה, ודילגתי מהר על שקופית שהראתה שהיא הייתה מיושבת עוד פעם בברזל א', ומיושב ביישוב פרזות קטנצ'יק, וניגל ידין ואמנון בנטו, כולם דיברו על האתר הזה כמאפיין את התרבות הישראלית, אבל בעצם מה שאנחנו יכולים לחשוב עכשיו על חצור, זה שזה אתר כפרי קטן בתקופה הזאת, בפריפריה, של הבל בית מלכה, כלומר, המרכז העירוני זז, ואנחנו רואים בחצור בעצם את השוליים של מערכת עירונית. תל כנרות מקבל יורש על עצמו, ממש על השפך של, תל כנרות זה אתר בשפך של, מקום היציאה, סליחה, של המוביל הארצי,
מהכינרת, בצפון מזרח, מערב הכינרת, תל שנחפר בזמן ה... בשנות ה, ככה, 60-70, על ידי חופרים בגרמניה, ונראה שזה אתר שיורש בדיוק את המקום שהיה קודם לכן, המקום של חצור הגדולה, אבל הפעם בחלקים הדרומיים, בתי חצר מאוד בסגנון שמה שהראיתי לכם קודם במגידו, יש פה ממש רוב העירוני מתוכנן, כנראה גם אתר מבוצר לכל אורכו מלמעלה ועד למטה, אתר נפלא, מההיבטים הזה, קצת קשה לבקר בו, זאת אומרת, זה, בטח לא תראו את זה ככה כמו שזה היה בסוף החפירות, זה הוזנח לגמרי מאז, אתם רואים פה רחוב, יישוב עירוני לכל דבר, ואנחנו במאה ה-11, בואכה המאה העשירית לפני הספירה, בהחלט אפשר לדבר על זה כמרכז עירוני נוסף, בתמונה הזאת. ומכאן אפשר ללכת יותר דרומה, אנחנו היינו בעמק החולה, ירדנו לבקעה לקחה לכינרת, ועכשיו אנחנו בבקעת בית שאן, דרומה לכיוון עמק הירדן, תל רחוב, בחפירות של אביחי מזר, התגלה יישוב עירוני שמתחיל בברונזה המאוחרת וממשיך, יש שם חורבנות, אבל הוא ממשיך אל תוך הברזל א' ואל תוך הברזל 2א', והוא תופעה ייחודית, פרופסור עמיחי מזר פרסם עכשיו את הדוח הסופי של החפירה בתל רחוב. וגם בנוסף לפרסום הדוח, גם עשה אצלי הרצאה. יש הרצאה בערוץ על תל רחוב, על כל הכברות שם שהוא מצא. בדיוק. אז הכברות הן בברזל 2א, זה כבר יותר מאוחר, אבל בברזל א' היו כנראה דברים לא יותר קטנים, הוא פשוט נחשף פחות, וזה גם ממשיך. זאת אומרת, ההמשכיות התרבותית ברחוב היא רצה לכל אורך ציר הזמן. וכשרואים את המפה, ורואים את תל רחוב מצד אחד מלמעלה, כרגע אני אשפר את האחבר שלי, אז תוכלו לראות יותר טוב אולי את ה... את ההכוונה שלי, תל רחוב כאן בצפון למעלה, אתם רואים הרבה מאוד אתרים שהם אתרים כפריים, שתוארכו בסקר לברזל א', ואותה שאלה ששאלתי קודם לכן, האם אלה אתרים ישראלים, או אולי בכלל פריפריה כפרית של מערך עירוני שכולל את רחוב, וכמקרה הזה, תל אל סעידיה, בצד השני של, ככה, של הירדן, ואנחנו לא רחוקים משכם, אנחנו לא ככה יודעים מה קורה בשכם בברזל א', אבל יכול להיות שגם היא ממשיכה, בפרק הזמן הזה, אז תסתכלו ככה איזה יישוב צפוף כפרי ואתרים עירוניים במערכת הזאת. אני לא רוצה להיכנס פה בכוונה, אני מתחמק מהשאלה הישראלים, כנענים וכו' לגבי האתרים הכפריים, אני רק אומר שזאת מערכת אחת, אוקיי? המערכת העירונית מתוששת והמערכת הכפרית מלווה את אותה מערכת עירונית. ואנחנו עכשיו הולכים למישור החוף, ושם גם יוצאות ללא סוף עדויות בתקופה האחרונה לסגסוג ומסחר בחפירות שמנהלים פרופסור אילת גלבוע ביחד פרופסור אילן שרון בתל דור בשנים האחרונות, כבר עכשיו קצת ככה אנחנו רואים הדברים ככה מגיעים לידי סיכום, הם מראים שבעצם הברזל א', העיר בדור היא די בשיאה, וזה מלווה בלא מעט סחר, סחר ייחודי לדור, כלים ממצרים שהתגלו רק בדור, אתם רואים את הקנקנים למטה, וכלים מקפריסין, או אולי מהחוף הצפוני של לבנון, שהם לא ייחודים רק לדור, אבל הם בעיקר נמצאים לאורך החוף. זאת אומרת, מוצאים אותם גם פנימה, אבל הריכוז הגדול שלהם מתגלה כמובן בדור. וזה נראה שדור היא קצת איזה מין חלון שמאפשר לנו להבין את מה שהילד גלבוע קוראת לו דרום פיניקיה. אוקיי, הפיניקיה תמיד זה הרי החוף של לבנון, אבל אנחנו פחות מכירים אותם בברזל א', דור נחפרה בצורה טובה ורחבה, ואפשר לראות את טביעת האצבע הזאת של עיר חופית בברזל א', שמנהלת אינטראקציה עם תרבויות מעבר לים, עם התרבות המצרית, לא כך ברור בדיוק מה, ממש זה שהכלים האלה מתגלים רק בדור, זה מאוד מאוד מאתגר להבין את המשמעות שלהם, במחקר של residue analysis, של שרידי חמרים אורגניים בתוך כלי חרס, דבורי נמדר ואילת גלבוע דיווחו על מעין צפחות, באנגלית זה נקרא פילגרם פלאסק, זה מין מימייה קטנה כזאת, שבתוכם היה יין, והיין הזה היה מטובל בקינמון, ואת היין הזה, עם הטיבול, את כל הפעולה הזאת עשו בדור, ומשם זה עבר, הלך למגידו שראינו קודם, לתל קסילה, יותר דרומה וכו'. זאת אומרת, דור היא ממש מרכז סחר בברזל א', עירוני, כמובן עם הפריפריות הכפריות שלו. אם אנחנו יורדים רגע דרומה, קצת תרומה קטנה שלי עוד בימי הדוקטורט, תל קסילה, שנמצאת על החוף
נמצא על החוף בצפון תל אביב, מוזיאון ארץ ישראל, מחוברת למערכת שמקשרת את זה לאפק, שנמצאת במעלה הירקון, תל גריסה אולי, ואתר של איז בצרטה, שהוא כבר אתר בתוך ראש העין, בגבעות, שזוהה כאתר ישראלי בזהות האתנית שלו. אבל יש כאן מערכת אחת של סחר שמקשרת בין האתרים האלה, ויכול להיות שבאיז בצרטה רואים יותר טוב מה זה אומר אתר כפרי בפריפריה עירונית, שקודם הראיתי לכם את זה שם בשומרון, אבל לא היה לי אתרים חפורים בשביל להמחיש. באיז בצרטה ממש רואים את האיסוף של התבועה, יכול להיות ככה, אם אני אצא לזה משהו ככה, יותר ככה, טיפה יותר משוער, בהר גדלים המטעים, באזור של שילו, במישור, באזור של אפק, עד תל קסילה, זה אזורים יותר של דגנים, ואיז בצרטה יושב מישהו שעושה את הסך החליפין, מקבל את הדגנים מהחוף, מעביר אותם למעלה לשילו, ומקבל את הפרי המטעים מלמעלה, ומעביר אותם ליושבי העמק, ומייצר את החיבור. אני לא שואל כרגע אם הוא ישראלי או לא ישראלי, אני רק שם אותו כאן בפרספקטיבה של אינטראקציה ומערכות גיאוגרפיות שפועלות יפה. עוד דרומה. עכשיו אנחנו מגיעים אל הישות הפלישתית, שאני לא מתווכח על זה שבעצם מדובר בערים פלישתיות, אבל מה שחשוב לנו זה שזה משמר בדיוק את המסורת של ערי ממלכה שהיו שם בברונזה המאוחרת. אם זאת הייתה את עקרון, שפחות הייתה בתקופת הברונזה המאוחרת, הייתה קטנה, אבל גדלה מאוד בברזל א', ואם זאת גת, אותה גת פלישתים, אותה גת של הברונזה המאוחרת ממכתבי אל המרנה, שהיא כנראה נחרבת ונעלמת באיזשהו שלב, אבל בנדנדה היא עולה באיזשהו שלב במקום עקרון. זאת אומרת, כשהברזל א' הקדום, עקרון הופכת לעיר המרכזית והשולטת, לאורך הציר הזמן עקרון מאבדת מכוחה, וגת הופכת לעיר המשמעותית. אז הערים האלה פוליטית שייכות למרחב שאנחנו קוראים לו פלישתים, אבל הן משמרות את אותו רעיון של עיר ופריפריה, והן גם מתחרות ביניהן על מי יותר דומיננטית מבין הערים האלה. ובדיוק בגבול שלהם נמצאת לה תל בית שמש, שהזכרתי בהתחלה, באיזשהו ככה שקופית שדיברתי על העבודות של שלמה מונימוביץ' וצבי לדרמן, וגם בבית שמש רואים המשכיות של התרבות הכנענית עמוק לתוך המאה ה-11 ו-10 לפני הספירה, מאמר שפרסמו ביחד צבי ושלמה על כנענים שפלתיים, זאת אומרת על אוכלוסיית השפלה, שבעתיד, בעתיד של העבר כמובן, בעתיד הם יושבים במאה ה-11, הם כנענים שפילתיים, אבל הם יהפכו להיות יהודאים כשממלכת יהודה תגיע אליהם, על זה אני אגיד מילה לקראת הסוף. והם מדברים מאוד מאוד מעניין על האינטראקציה, על ההמשכיות החזקה במערכת העירונית הזאת. אז הצגתי לכם עכשיו איזו מערכת עירונית, שבכל המאה ה-11 ו-10 מחלקת את רוב הארץ, שמשמרת את המודל של הברונזה המאוחרת. יש הבדל מאוד גדול מהברונזה המאוחרת, או שני הבדלים, נגיד את זה ככה. מצד אחד, המערכת של הברונזה המאוחרת, כשאתה חופר את הארמון של מלך מגידו, או הארמון של מלך חצור, העושר הוא אינסופי, זאת אומרת, אוספי שנבים, משהו באמת מטורף. מצד שני, בברונזה המאוחרת אנחנו לא מכירים מערכות כפריות בכלל סביב הערים. זאת אומרת, כמעט אף אחד מאיתנו לא חפר אתר כפרי מהברונזה המאוחרת. כשאנחנו עוברים עכשיו לברזל א', אז הערים הן חזקות, הן קיימות, אבל הן לא, אין את העושר הגדול. הן לא חלק ממערך בינלאומי וסחר בינלאומי שאפיין את המאה ה-14 וה-13 לפני הספירה. לעומת זאת, המערכת הכפרית שהראיתי לכם עכשיו מאוד מאוד תוססת, כלומר, גם באזור של השומרון וגם באזורים סביב למטה בשפלה, אנחנו רואים, וגם בגליל העליון, אנחנו רואים הרבה מאוד אתרים כפריים מהברזל א', והשאלה הנשאלת, למה אם כל מה שאנחנו מדברים פה זה אינטראקציה של עיר כפר, למה זה לא היה ככה קודם לכם? ואני חושב שמה שאנחנו רואים פה זה בעצם התמונה היא תולדה של ההיעלמות של המצרים. היה 400 שנים המצרים ישבו כאן ומצצו את הלשד של הכנענים, לחץ פוליטי וכלכלי מתמיד להעביר דברים. הם גרמו לזה שהערים הכנעניות האלה היו עסוקות בלהתחרות אחת בשנייה, כי אם אין לך אנשים, אז אתה לא יכול לשלם בעבדים למלך המצרי כשהוא מבקש, ואז אתה צריך להתחיל לתת את האנשים היקרים לך. וכמובן, אנשים זה מיסים, אז אתה לא יכול להעביר עושר למצרים. אז יש תחרות כל הזמן על שליטה, מי יעביר יותר אנשים. האוכלוסייה המקומית לא עומדת בלחץ הזה, כל התושבים הכפריים הם עוזבים את המערכות הכפריות,
עוברים לנומנזלנד, שחיים באזור ההר וכולי. אנחנו שומעים על האפירו, בקיצור, אנחנו כל הזמן מרגישים איך המערכת נמצאת בלחץ, עסוקה בלייצב, האוכלוסייה המקומית בורחת, וכדי לייצב אותה, המלאכים הכנענים מייצרים עוד ויותר פסאדה של כוח, אבל הכוח הזה הוא, אין מחרב כלום, אוקיי? צריכה רבתנית, זה משהו שאנחנו חיים ביומיום שלנו היום גם כן. אני אבנה מגדל יותר מפואר באבו דאבי או איפה שאתם לא רוצים, כדי לשדר את עוצמתי, אבל הרבה פעמים מתחת לבניית המגדל לא מסתתר באמת הון, אלא מסתתר בזבוז כדי שתחשבו שאני עשיר. וזה בדיוק מה שקורה שם בתקופת הברונזה המאוחרת. העניין הזה של הצליחה הרעפתנית, והעסק הולך וקורס לתוך עצמו. וכשהמשענת המצרית נעלמת בסוף הברונזה, בסוף ככה 1130 לפני הספירה, המלאכים המקומיים האלה נשארים לבד, וכשהם נשארים לבד הם לא מחזיקים מעמד הרבה זמן, והערים האלה חריבות ככה בתהליך אחת אחרי השנייה, אבל במקום להיעלם, בעצם אחרי החורבנות האלה הם נשארים לבד, ואז כשמתעצבת לממלכה חדשה במגידו, אז עכשיו היא לא עסוקה כל הזמן בלהעביר את העושר שלה למצרים, העושר יכול להישאר במקום, ולכן המערכת הכפרית סביבה מסגשגת, ואותו דבר לגבי רחוב, ואותו דבר לגבי אבל וכינרות, ואותו דבר לגבי רוב הערים האלה. זאת אומרת, המערכת הכפרית הזאת היא מסגשגת, כי אין יותר את הלחץ הגדול של, והניצול הגדול של הקולוניזציה המצרית. רק אזור אחד מתנהג אחרת מכל האזורים שאני דיברתי עליהם, וזה מחזיר אותנו פעם נוספת לבקר באזקה ובלחיש, ששם התמונה, כמו שאמרתי בהתחלה, אחרת לגמרי. שתי המקומות האלה חרבים, בסוף הברונזה, ב-1130, 1100 לפני הספירה, ולא מיושבים מחדש, לאורך פרק זמן מאוד ארוך יחסית. והשאלה היא כמובן, מה אנחנו יכולים להבין, למה המקומות האלה מתנהגים אחרת? האם הם הוקעו בברק שאנחנו לא מכירים אותו? ובממש 10 שנים האחרונות, אפרופו הקצב שהארכיאולוגיה זזה כל הזמן, חפירות של רשות העתיקות שנערכו באזור של רמת בית שמש, בגלל הבנייה של העיר, חשפו שני אתרים קטנים, שבשנייה היו יכולים להיעלם תחת כפות הטרקטורים והדחפורים, ובאמת כל הכבוד לצוות של רשות עתיקות, שזיהה את האתרים האלה, אחד בשם בדל בנת ואחד בשם נחל נטיף, שניהם ממש ליד קיבוץ נטיב על המדהי, בית נטיף, חורבת הבית נטיף למי שמכיר, היום כבר אי אפשר לראות אותם, היום כבר הבנייה לקחה אותם, אבל האתרים האלה הם מסוף הברונזה המאוחרת וראשית הברזל, ממש ככה ליד עמק האלה, זאת אומרת, הזקה כאן, וקייפה שעוד רגע נגיע אליה נמצאת כאן, והנה בדל בנת וחורבת נטיף, ובאמת, כמעט כלום, אוקיי? תראו פה אבן וכאן אבן וכאן אבן, ואני אעביר כמה קווים, ותוכלו לראות יישוב דל שמתוארך לחלק של ממש סוף המעבר הזה של הברונזה המאוחרת לברזל. הוא כנראה נבנה כשהזקח ממש חריבה, באותם רגעים. וזאת התוכנית שלו, זה שהוא מתאר כזה שמתעגל, ככה בבסיס, האתר של נחל נתיב הוא כבר יותר מאוחר בזמן, הוא כבר מביא אותנו לתוך המאה ה-11, השכונה ההיא נעלמה, אנחנו אתרים שנמצאים משהו כמו 200 מטר אחד מהשני. אז האתר הראשון שראיתם נעלם, והאתר הזה מיושב לפי הקרמיקה, ובו כבר יש בנייה קצת יותר מסיבית, הטרסה התחתונה, הטרסה העליונה, גם יש יותר קרמיקה, הוא כבר קיים בתוך המאה ה-11, ללא ספק לפני הספירה, וגם הוא מזכיר קצת את הרעיון הזה של אתרים ככה מעגליים, אם תרצו. והוא ניטש לפני שחורבת קייפה מיושבת. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו בעצם איזה מין אתר נודד כזה, שמתחיל שם יותר מזרחה, אם אני אחזור רגע לצילום אוויר, בבדל בנת, ואחר כך נודד לכאן, ואחר כך נודד לקייפה, וזה כל הזמן קורה בפרק הזמן, שהזקה לא מיושבת, כלומר בפרקי הזמן האלה של הברזל א'. אז זה לא מערך כפרי כמו שדיברנו קודם, מאוד מאוד תוסס, זה ממש איזה יישובים מאוד מאוד קטנים, שנמצאים די מבודדים, ורשו לי פה רגע לתת איזה תסריט, שאולי יסביר לנו את מה שמתרחש במרחב הזה. בעצם, הסוף של הברונזה המאוחרת, אבל המאה ה-12 לפני הספירה, מביא לחורבנן של כנראה מערכת פוליטית אחת, לחיש הזקה, חורבן אלים. אם אני צריך לנחש מי
מי הוא זה שהחריב את המקומות האלה, ואני מודה שזה ניחוש, כי אין לנו דרך להוכיח דבר כזה, אז העיניים שלי זזות לכיוון תל מקנה, עקרון, שהיא בעצם הופכת להיות העיר הגדולה של ממש ראשית הברזל א', ואני חושב, והיא גם כבר עיר פלישתית, ואני חושב שבתחרות על המשאבים ועל היצירה של הסדר הפוליטי החדש, ממלכת עקרון מכה בייצוג הזה של לחיש הזקה. בפרק הזמן הבא, אולי תחת עקרון, אולי הרבה מאוד הצידה מעקרון, נבנים להם האתרים האלה של בד אל בנת, נלך את זה טיפה עוד פעם צעד אחורה, שאתם יכולים לראות, בד אל בנת הוא במולה הזה, ובעצם זאת אוכלוסייה מקומית שחיה בצל של ממלכת עקרון, ובאיזשהו שלב ממלכת גת יורשת את מקומה של ממלכת עקרון, היא הופכת לממלכה המסיבית, ואז האתרים האלה לדעתי, גם בד אל בנת וגם נחל נתיב וגם חובת קייפה, הם כבר בתוך הפריפריה של ממלכת עקרון, שמשאירה בכוונה את תל הזקה לא מיושב ואת תל לחיש. כלומר, אין פה תנועה של אוכלוסייה מבחוץ, אלא שינויים דמוגרפיים של אוכלוסייה שזזה במרחב, אחרי שהמרחב הזה הוקה במלחמה פנימית. ותל הזקה גם יפתח לנו את הפתח להבין את סופו של התהליך הזה. אוקיי? מה שאתם רואים כאן זה בדיוק משהו שהראיתי לכם בברונזה המאוחרת. התמנה של נר וקערה מתחת לקיר במבנה, אבל הפעם המבנה הזה הוא מהברזל 2א, כנראה מעט שיעית לפני הספירה, בהזקה. ואנחנו כמעט לא מכירים את התופעה הזאת בברזל 2א. הנה היא שורדת לה בתוך המרחב הזה, היא שורדת כרעיון תרבותי. אוקיי? כלומר, התושבים שמיישבים את הזקה מחדש, הם לא תושבים שנבאו מהירח. איפשהו במאה התשיעית לפני הספירה, הם יכולים לבוא לגור שמה, עוד רגע נראה בחסות מה ולמה, אבל הם אותה אוכלוסייה שחיה שמה קודם לכן, במאות ה-13 וה-12 וה-11, וכנראה גם ה-10 לפני הספירה, ונדדה לה בין, אולי אתרים שאנחנו לא מכירים, אבל אנחנו מכירים אותם פיזית, מהאתרים האלה ברמת בית שמש, והאתר בקייפה, ובעצם מתיישבת במרחב הזה, וזוכרת במנהגים היומיומיים שלה, בלי לדעת שזה זיכרון באמיתי, זוכרת את ההתנהגות של מה שנקרא מבית אבא. זאת אומרת, אף אחד שם, אני לא חושב שהיה ארכיאולוג ואמר, או בואו נחיה מנהג של אבותינו, אלא פשוט מנהג שהמשיך לעבור בבתים האלה מדור לדור, וככה הוא השתמר והגיע להזקה של המאה התשיעית לפני הספירה. ואם אני צריך לשאול פוליטית מה קורה פה, אז אני חושב שפוליטית הופכת יהודה, הזקה מתיישבת מחדש, הפעם תחת החסות היהודאית, כנראה אחרי החורבן של גת הגדולה. כלומר, גת ב-820 לפני הספירה נחרבת, האזור נהיה ריק פוליטית, וירושלים, יהודה, משתלטים על התושב, האזור הזה. האם אנחנו מדברים פה על אנשים ישראלים בהכרח בגלל הדבר הזה? אני חושב שלא, אני חושב שאנחנו רואים שהאוכלוסייה היא אותה אוכלוסייה, היא רק יוצרת עכשיו ברית עם העיר הגדולה מצפון מזרח, שזאת העיר של, של ירושלים. זאת אומרת, אותם אנשים שיושבים באזקה, הם פשוט באיזשהו שלב מחליפים אידיאולוגיה, אני לא יודע אם אפילו מחליפים אידיאולוגיה, אבל הם משייכים את עצמם ליהודה, כמו שגם ירושלים בעצם, גם עם התושבים המקוריים בסוף הפכה ליהודאית. הם מייצרים לעצמם ברית, אם נסתכל על זה פוליטית, א', תראה, הם לא ישבו שם, כי המקום היה נטוש 300 שנים, אבל גת נעלמת מהמפה, המערכת העירונית שהראיתי שהיא צמחה, ככה המפה הזאת שהראיתי לכם של העירוניות, אז גת נעלמת, והאזור הזה נשאר קצת בוואקום פוליטי, ואת הוואקום הזה מנצלת ממלכת יהודה, ירושלים, והיא מתפשטת מערבה, ומאפשרת לאנשים האלה לחזור לתל הזקה. אני חושב שהם יצרו ברית פוליטית, זאת אומרת, זו אוכלוסייה מקומית, רק שהיא אומרת, אוקיי, אני מקבלת עכשיו את החסות ואת השיוך הפוליטי לירושלים. אני לא מפחד מאף אחד מגת יותר, אין לי מה להיזהר. אתה קורא להם פה ישראלים, אולי יותר נכון לקרוא להם יהודאים, כי ישראל יהודאים. לא שלטה בזקה. חד משמעית. יהודאים זה השם הנכון, ואפילו בעצם צריך לקרוא להם מבחינה תרבותית, שפלתיים. זאת אומרת, זה אנשים שחיו בשפלה, וזה בדיוק מה שהכותרת של המאמר של שלמה בונימוביץ' וצביקה לדרמן הציע. אוכלוסייה שהיא שפלתית, והיא ממשיכה לשמר את המסורות שלה, והיא משחקת פוליטית כל הזמן בין הכוחות ממערב לכוחות ממזרח.
בתחילת ההרצאה אתה דיברת על השפעה המצרית הרבה בכנען. לדעתך סיפורי יציאת מצרים, הם יכולים להיות תולדה של אותה השפעה מצרית? ככה הכירו את המנהגים המצריים? הכירו את המצרים בוודאות, בוא נגיד ככה, מצרים זה כמו להגיד שאנחנו לא מכירים את ארצות הברית, זה כל כך עוצמתי שאתה לא יכול לא להכיר. יש מי שהציע, אני חושב שזה נדב נאמן, אני מקווה שאני לא מטעה, שכל התיאור הזה של יציאת מצרים הוא תיאור של השתחררות ממצרים, שזה בעצם משמר את המסורת של התפררות האימפריה, וכי יציאת מצרים מתארת את בני ישראל קמים ממצרים פיזית ועוברים לכנען. ונדב נאמן בא ואומר, בעצם יש פה אוכלוסייה מקומית שבזיכרון שלה הייתה משועבדת למצרים, ולכן היא מתארת סיפור של, של ככה, של הזזת המצרים מעליהם, אוקיי? בזה. ואז לא, לא, לא קורה פה משהו גיאוגרפי, קורה פה משהו נפשי, פוליטי, בהקשר הזה. בסדר, פרופסור גדות, תודה רבה על השיחה המרתקת, הרצאה מרתקת. תודה רבה לך, להתראות. תודה.